שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, אלה ציון. שלום. אלה ציון, את בעצם יועצת למשפחות, הייתי אומרת, מחובות לחיסכון. אז לאלו שלא בדיוק מבינים, אני גם פה ללמוד. בואי תעזרי לנו בדיוק מה זה, מה, במה את עוסקת. אוקיי. אז לפני שאני אתחיל לספר במה אני עוסקת, אוקיי. חשוב לי מאוד להגיד שאני מאוד מאוד אוהבת לעזור לאנשים, לתת לקהילה, לתרום מעצמי, כי אני חושבת שאם כל אחד יעזור קצת, הקהילה המקסימה הזאת שלנו תהיה פשוט תפרח. אז אני אגיד לך, אם כל אחד יתרום קצת, לא צריך לבן אדם אחד לתרום הרבה. אם כל אחד יתרום קצת, אנחנו נהיה מסודרים לדורות. נכון מאוד. כשאני הגעתי לפה, רציתי להיות אחות, כי רציתי נורא לתרום. אז כן, אני הייתי אחות מוסמכת, עם ספשלטי למטרניטי נרסינג, אחות. לא הייתי, ברגע שאת אחות, את נהיית אחות לכל החיים. נכון, נכון. אבל הסיסטם שחק אותי. יש לי 4 ילדים מקסימים, אז רציתי לתרום יותר בגדול, ממש חיפשתי משהו מהלב שלי. משהו שאני תמיד התקשיתי בו, ומצאתי איך לעזור לעצמי, ואני רוצה לחלוק את זה עם אחרים. אוקיי. אני עכשיו עוזרת לאנשים, בלב שלם ובשמחה רבה, פשוט להפוך מ-spenders to savers. אני פשוט רוצה ללמד אותם את העבודה שהם... אז רגע, אז זה לא אנשים שיש להם חובות, זה אנשים בזבזנים, כאילו? זה מה שאתם מדברים? כל בן אדם, במערכת החיים שלו, okay. באיזשהו תקופה, צריך להסתכל על הפייננס, על המצב הפייננסי שלו. כל הזמן צריך להסתכל. בדיוק. בימים שלנו. אם יש לכם חובות, yeah. אם אין לכם חובות, בגלל שהחיים, יש להם תקופות. נכון. אז שאנחנו צעירים, יש לנו הרבה liabilities. תעזרי לי מה תרגום. בסדר, יש לנו הרבה... תשמעי, הקהל... היא מתקשה קצת בעברית, ואני לא הבן אדם לעזור הכי טוב, אבל לא נורא, את יכולה, מילים שאת לא יודעת בעברית, תגידי אותם בעברית, זה בסדר. כשאנחנו מתחילים את החיים שלנו כמבוגרים, אז אנחנו מתחתנים. מתחיל בתור צעירים. ברוך השם ובעזרת השם מביאים ילדים. החובות שלנו מן הסתם גדולות יותר. הילדים גדלים. נכון. אני לא מכירה הורה שלא רוצה שהילדים שלו יצליחו. ברור. אז... זה גם עולה כסף. בדיוק. את חושבת על הילדים. הילדים צריכים להיות במצב יותר טוב מאשר אנחנו. זה השאיבה של כל הורה. נכון. אז הלייביליטי שלנו גבוהים. יש משכנתה. רוצים להגיע לאנשהו. עכשיו, כשמתחילים, ה-wealth שלך הוא לא כל כך גדול, אבל הלייביליטיז גדולים. מה עושים? אין הדרכה. אז אני פה להגיד שיש הדרכה, ולכל משפחה יש לנו פתרון. אז תעזרי לנו קצת, בוא נגיד שיש, בוא ניקח דוגמה, לא יודעת, יש משפחה, בוא נגיד, מגיעים לגיל מסוים, שבוא נגיד, אין להם משכנתה, אבל יש להם הוצאות, כי תמיד בחיים יש הוצאות, יש להם ילדים עוד, בוא נגיד, היי סקול, תיכון, אוניברסיטה, יש הוצאות, ובוא נגיד שהם מגיעים לגיל מסוים, את יודעת מה, זה לא דווקא לגיל, קורים דברים בחיים. בדיוק. שמשנים את המצב, ובוא נגיד שאין להם את ההכנסות שהיו להם פעם. נכון. איך את יכולה לבוא למשפחה הזאת ולהגיד להם לעזור? חוץ מלהגיד להם, תמכרו את הבית ותשנו את החיים. שאלה פשוט במקום. מה שחשוב לי להגיד, זה קודם כל, מה שאני נכנסת למשפחה הביתה, עצם זה שהכניס אותי הביתה, כן? אני רוצה שהמשפחה תצא עם איזשהו value. אוקיי. לא משנה מה המשפחה תחליט, כי אני פה, to educate, to give information okay. למשפחה. זה כל, זה הרצון העיקרי שלי. זה לתת למשפחה value okay. before I leave. Okay. Okay? עכשיו, אני רוצה לדריך את המשפחה, איך מתנהל פייננס בצורה נכונה, איך לנהל את זה בצורה נכונה. קודם כל, תחשבי על עוגת יום הולדת, עוגת חתונה. Okay. שאת רוצה שזה יהיה פאנסי עם שכבות, נכון? כמו בחיים יש שכבות. נכון. עכשיו, אם את תנסי לבנות את ההוגה שלך ברצון טוב... מלמעלה, כאילו? מלמעלה למטה, או okay. שהבסיס שלה הוא לא מספיק רחב ולא מספיק יציב. מה יקרה להוגה שלך בשלב השלישי או הרביעי? זה הכל יפורר. בדיוק. אז אני פה להדריך את המשפחות, okay. איך עושים את זה בצורה נכונה. אוקיי. Okay. קודם כל... אבל זה משפחה... אז אני, השאלה שלי הייתה זה כבר למשפחה שכבר... היא לא משפחה מתחילה. כן. אבל לכל משפחה...
את כאילו יודעת, את מתחילה מחדש, מתחילים את זה מחדש. אני מסתכלת על לכל משפחה יש סיפור, גם סיפור פייננסי, אוקיי? ואני רואה איך ההתנהלות, מה קורה. אני עושה free financial review, כן? מאוד מאוד חשוב. זה כבר טוב, חבר'ה. וכבר הקליינטים שלי לא משלמים לי, זה נשמע נורא מוזר, לא משלמים לי. בגלל שהחברות שהפירם שלי, associate with them, מייצג, כן, מייצג תודה. אותם. הם משלמים לנו. Okay. הקליינטים שלנו לא משלמים לנו שום דבר. אבל איזה חברות? כאילו, על מה? פשוט, אני רוצה הסבר כמו שהם רוצים הסבר בבית, כי אני קצת לא מבינה. אני מאוד ברת מזל, ממש ברת מזל, לפגוש פירם שקוראים לו World Financial Group. אוקיי. אוקיי. מה שאני מאוד אוהבת בחברה הזאת, זה קודם כל העובדים שבה, הם לא אמפלואי. אוקיי. כל אחד זה ביזנס אונר בעצמו, שזה מאוד חשוב. אוקיי. מה שאני אוהבת, שב-World Financial Group אין לנו שום פרודקט of our own. We don't own anything. אתם לא מוכרים שום דבר. אתם מוכרים services. אנחנו מוכרים ידע. ידע, אוקיי. עכשיו, יש לנו product providers, כן, שעובדים איתנו. יש לנו high credibility. ה-product provider שלנו, מחברות ביטוח מאוד גדולות, כמו Manulife, Ivari, Equitable Life, חברות של investment, השקעות, כמו Franklin Templeton, כמו Invesco. יש לנו, אנחנו עובדים עם major bank companies, כמו RBC, כמו TD, כמו Scotia Bank. אז אנחנו מסתכלים על הפייננס כבר holistic view. את מבינה? It's your one to go to person. אני רוצה שבסוף הפגישה שלי איתך, שאת תקבלי הדרכה נכונה, ואז יהיה לך החלטה על סמך ידע. מה נכון בשבילך? אבל אני צריכה, אני פשוט מאוד רוצה להבין, אבל הסמכה למה? אז אני אומרת, יש משפחה פה, שאין להם מורגג', אבל יש להם חובות. אז קודם כל אנחנו, לגבי חובות, אני יודעת שיש כל מיני חברות שמתעסקים עם חובות. גם אנחנו, יש לנו חברות מאוד קרדיבל, שמתעסקים ועוזרים לאנשים, קודם כל לצאת מחובות, ולהתחיל נקי, דף חדש. אבל איך אפשר לצאת לחובות? הרי צריך לשלם את החוב. חייב לשלם את החוב. לא משנה איפה, החברה שלך אומר איפה שהם חייבים, את החוב צריך לשלם. כשאת מתחילה את הדרך שלך, קודם כל צריכה שיש לך פרוטקשן. כן? חס וחלילה, אם משהו יקרה, הנורא מהכל, את יודעת שיש לך לייף פרוטקשן. אני מדברת על לייף אינשורנס. בוודאי, בוודאי. דבר ראשון. אבל זה גם כן, תלוי לאיזה גילאים. חייב, יש כל מיני. אבל תלוי לאיזה גילאים, אם יש הורים צעירים, עם ילדים קטנים. נכון. כן, כל מה שאני חושבת, זה מה שאני חושבת, כל מה שהאנשים מתבגרים, והילדים גודלים והם עצמאים, הם לא כל כך צריכים את הביטוח הזה, ולשלם את המעמסה של החודשיות הזאת, נגיד, של הבן אדם המבוגר, אולי זה לא כל כך כדאי. צריך בכל גיל להסתכל על זה. בדיוק, את צודקת. בשביל זה, כשאני בונה ביטוח בשביל משפחה, אני בונה את זה, כמו שאמרנו, עוד פעם בשכבות. קודם כל, אני מאוד מאוד חשוב שיהיה להם ביטוח רק מה שהם צריכים. שמחס וחלילה, אנחנו כולנו יום אחד, החיים שלנו, אף אחד לא יודע מתי יגמרו. נכון. ואנחנו רוצים לחיות. נכון. כמה שאפשר, עד 130. אז זה מה שאמרתי, זה תלוי לפי הצורך, לפי הצורך בחיים. אז כשאני מסתכלת על בן אדם, אני צריכה לראות מה הצורך שלו. אני מסתכלת על כל התמונה. כמה ילדים יש? Education לילדים. חינוך לילדים. כמה חובות יש לכם? את מבינה? איפה את רוצה להיות בפנסיה שלך? מה הרצונות שלך ומה הצרכים שלך? אני מוצאת את הבלנס. בשביל זה ביטוח זה מאוד מאוד חשוב. בגלל שחס וחיים יקרה משהו. לא שאני לא מסכימה איתך, אבל תלוי עוד הפעם באיזה גילאים ולפי הצורך. הילדים, את לא רוצה שישלמו עבורך. את רוצה שיהיה לך בשביל לשלם? תלוי מתי. דינה, זה בסדר. אם הילדים שלי עשו יותר כסף ממני, למה לא? כי גם אם יש לך השקעות, שזה מאוד חכם. כן. אבל שאת שמה כל חודש בהשקעות שלך, זה מעולה, ככה צריך. אבל אם חס וחלילה יקרה נורא מהכל, אין מישהו שישים בהשקעות שלך, אז יש את הביטוח שיגן עלייך ויגן על המשפחה שלך. זה כל כך חשוב.
זה כל כך חשוב. אחותי. השאלה כמה עולים הביטוחים האלו גם כן. את יודעת מה? את יודעת, השאלה כל כך חכמה. בשביל זה אני אומרת לאנשים, בבקשה. ביטוח זה דבר חשוב. ככל שאתם צעירים יותר. נכון, תתחילו את זה. ובריאים. מסכימה. ובריאים. תתחילו את זה. תתחילו את זה. נכון. לא רק שתתחילו את זה, את יודעת כשיש תינוק רך נולד, אחרי 14 ימים, הוא חייב להיות בן 14 ימים. אחרי 14 ימים אפשר לפתוח לו ביטוח. כשאותו ילד גודל, בן 20, בן 30, איזה מתנה יפה זאת להגיד לבן או הבת, ילד שלי, אני לא, מעבירה את הרספונסיביליטי לא, אליך. יודעת מה? כן, אני מבינה אותך, אבל יש בזה משהו שאני אעביר לבן שלי ביטוח חיים, שלהגיד לו, אם תמות יש כזה כסף, זה לא כזה הרגשה זהו, טובה. נכון, בגלל שכשאת שומעת לייף אינשורנס, את חושבת על מוות. נכון. את חושבת על ואני מוות. ואני חושבת שרוב האנשים שמסתכלים על זה... בוודאי, כי חסר... כן, אבל יש גם, אני יודעת, שיש גם חיסכון בזה. בוודאי. כן. בוודאי. את יכולה לעשות לעצמך ריטיירמנט, פנסיה, כן. כל כך יפה. כן. מלהתחיל מוקדם. וזה אני חושבת שהרבה אנשים לא יודעים מזה. הם לא יודעים. אז כן. אני פה בשביל להדריך. Yeah. ביטוח חיים זה לא רק למי שיהנה מזה כשאתם כבר לא בתמונה. Yeah. ביטוח חיים, אתם יכולים ליהנות מזה כשאתם עדיין חיים. Yeah. יש המון המון צורך בהדרכה נכונה, ותיקון של הבנה לא בהכרח נכונה, על ביטוח חיים. אני מסכימה איתך. עכשיו, חוץ מביטוח חיים, שזה באמת מספר אחד שאני כל כך מאמינה בו, אני רק אגע בזה בקצרה. אחותי, היא לא פה בקנדה, היא בישראל. היא חולת סרטן. יש לה 5 ילדים, מתוקים, מקסימים. היא לא עשתה ביטוח. יש כל מיני ביטוחים, יש גם ביטוחים לחס ושלום מחלות. כן. היא לא עשתה, אין לה שום צורה של ביטוח, היא לא מאמינה בביטוח, ולפי דעתי זה פשוט כי מישהו לא עשה והסביר להם, כשהם היו צעירים. ואנחנו כולנו מחזיקים אצבעות ומתפללים חזק, חזק, חזק. שהיא תחלים, יש לה ניתוח ב-28 לחודש הזה, אז בבקשה תתפללו איתי. אבל בשביל זה, מה שאני עושה, זה נותן לי תמונה אחרת יותר חזקה. אני רוצה פשוט להגיע לכמה שיותר משפחות, לשבת איתם, איך אומרים, ניקאפ טו ניקאפ, להסתכל להם בעיניים, ופשוט לתת להם הדרכה. מה שהם יעשו עם זה, זה כבר החלטה שלהם. אני רוצה לישון טוב בלילה, ולתת מידע כל כך שזקוקים לו אנשים. אני רוצה להגיע לכמה שיותר אנשים, פשוט לשבת איתם, ולחלוק את המידע שיש לי. עכשיו, אנחנו גם, חוץ מביטוחים, שזה מאוד חשוב, אני מאמינה בשלושה דברים מאוד מאוד חזק. חייב שיהיה ביטוח חיים. חייב to protect the family. חייב שלאנשים לא יהיה חובות. חובות זה פשוט חונק את האנשים. ולחץ הורג. אבל היום... וחייב... אוקיי, סליחה. נו. חייב ורצוי שאנשים יוכלו לחסוך. זה פייר לחסוך? זה דבר טוב? בוודאי שכן. זה דבר טוב. אבל קשה לאנשים לחסוך שיש להם חובות. בדיוק. אז אני פה, יש לנו שיטות, טכניקות. כן. לגל. איך to reduce debt, eliminate debt. זה מאוד חשוב. חובות, הורגים אנשים, זה כמו שרשרת של 100 קילו. את לא יכולה לזוז. אני יודעת מהאנשים שפשוט מאוד לא יכולים לצאת מזה. נכון. במקום לצאת מזה, זה גודל. נכון. בגלל שיש להם high interest. How about take a look at from high interest rate to low interest rate? כן, יש כן. כל מיני טכניקות. כן. שכל מה שצריכה זה פשוט הדרכה נכונה. כן, אבל ה-interest, אני מסכימה איתך, אני יודעת. אני במקרה מכירה קצת מהדרכים, לא הרבה. אבל בכל זאת, החוב נשאר. אפילו אם יש zero interest, חייבים, נגיד, $10,000 עם zero, הם חייבים להחזיר את $10,000. זה לא, יש לך magic שעושה פוף, וזה $10,000 נעלם? את יודעת, יש לנו חברה... אם יש לה, אני שוברת אותה בשבילי. יש לי. יש לנו חברה שעוסקת ב-debt consolidation, והם עוזרים לך לבנות קרדיט מההתחלה, ממש מההתחלה.
אני לא אומרת לבן אדם שאין לו קרדיט. אנשים כן. שיש להם קרדיט ויש להם חובות. כן. הם אז... לא יכולים לצאת מהחובות, זה לא אומר שהם לא משלמים. בוודאי. זה לא קשור לקרדיט שלהם, הקרדיט שלהם... חובות פשוט, זה מועקה. נכון. פשוט מועקה. אבל אני רואה את היום, אפילו שתי, you know, בני הזוג עובדים, לגדל ילדים, זה לא קל, והם נכנסים... בשביל זה כל כך, כל כך חשוב לי לשבת עם אנשים ולהסביר להם, כי יש מוצא. הנה, חבר'ה, יש מוצא, היא אומרת שיש מוצא. יש מוצא. אז תתקשרו אליה, זה... לא, אין לך מה להפסיד. לא, והכל מעלה, וחשוב לי לדעת, להגיד, שכשאני מגיעה לקליינט הביתה, המשפחה לא משלמת לי כלום. הבנו. והמשפחה לא צריכה לעשות איתי גם שום ביזנס. זה פשוט חלק מה-due diligence שלי. אוקיי? מאוד חשוב. חשוב לי גם לגעת בנקודה שאותי מרגשת, בגלל שלי זה נתן אופציה, נתן לי אור, כי אני, כמו שאמרתי בהתחלה, מאוד מאוד חשוב היה לי לתת את הקומיוניטי, לעסוק במשהו שתורם לאנשים. ובשביל זה אני אחות. אבל זה שחק אותי. ואני ראיתי, בגלל שאני אחות חדר לידה, ראיתי שזה לא כך בייבי פרנדלי כמו שחשבתי. אז רציתי לעשות את זה ביותר גדול. ומשהו שיגע באחרים, משהו שבא מהלב שלי יותר. ובגלל זה אני עוסקת בפייננס, כי לי, בתור ילדה, לא היה קל. להורים שלי לא היה מי שידריך אותם. את פותחת את המקרר ואין בדיוק מה להסתכל, אפשר לסגור. אני רוצה שזה ישתנה בבית של ילדים אחרים. אני רוצה שההורים של ילדים אחרים, יהיה להם כיף לקום בבוקר, יהיה להם אוויר לנשום. עכשיו, החברה שאני כל כך שמחה להיות חלק בה, World Financial Group, גודלת. גודלת בצעד הענק. ואנחנו פשוט משנים את האינדוסטרי. אנחנו לא מסתכלים על ה-financial industry בצורה שבה הסתכלו קודם, בצורה שבה את רוצה עוד כסף, פשוט תחתכית מה שאת אוהבת. הילדים הולכים לחוגים, תפסיקי אותם. הילדים, את אוהבת ללכת למסעדות 3 פעמים בשבוע, תפסיקי. אנחנו יודעים שזה לא עובד. בגלל שזה כמו להיות בדיאטה. 25 שנה. אין דבר כזה דיאטה. החיים, החיים פשוט ממשיכים, ויש בחיים המכשולים, נכון? אז אנחנו פשוט מסתכלים בצורה קצת אחרת. אנחנו אומרים, כן, תעבדו עם הראש. שאתם הולכים 3 פעמים בשבוע לדייט עם הבעל, תלכו פעם אחת, את הפעמיים האחרים תבשלו משהו טוב בבית. אבל אנחנו פשוט מלמדים את האנשים טכניקות, חכמות יותר. איך כסף באמת עובד? אנשים לא יודעים איך כסף עובד, הם יודעים לעשות כסף. אבל הם יודעים לבזבז אותו. מה אם לחסוך אותו? מה אם לשלם לעצמך קודם? את זה אנחנו מלמדים. עכשיו, מה שמרגש אותי, כמו שאמרתי, החברה גודלת, אנחנו צריכים אנשים טובים, עם לב טוב, ולא בהכרח, ויותר טוב שלא יהיה להם, ידע פייננסי, בגלל שאנחנו מחפשים אנשים ש... אם אתה אוהב לעזור לאנשים, אם אתה מאמין בשלוש דברים שאמרתי קודם, ביטוח, שלא יהיה חובות, ואתה מאמין שאנשים צריכים לחסוך בשביל עתיד טוב יותר, אתה מתאים בשבילנו. את השאר אנחנו מלמדים, יש לנו היי מנטורשיפ. אז אתם מחפשים גם אנשים לעבודה. בדיוק, okay. וזה לא צריך שום ידע קודם. Okay. צריך שיהיה רצון אז להצליח, רצון יותר אז לעזור לאחר. חייב, אני לא יכולה ללמד לב טוב. אני יכולה ללמד סקילס, אבל לב טוב צריך לבוא קודם. אם לא, אתם לא תצליחו, אתם לא תצליחו לעזור לאף אחד, נכון. אתם לא תתקדמו, תחפשו משהו אחר. צריך לב טוב, צריך להקשיב, כי יש דרך, זה חברה עם לב. החברה כל כך פוקוס על משפחות ועל ילדים okay. ועל עתיד נכון, כמו RRSP, כמו RESP, שזה בשביל education לילדים. נכון. יש לנו גם מה שנקרא RDSP. RDSP, אוקיי. שזה okay. פרוגרם לילדים, לא רק ילדים, לכל בן אדם יכול לפתוח את זה לפני גיל 50, כל בן אדם עם קושי שמקשה עליו לתקופה ארוכה, בדרך כלל זה לחיים, מקשה עליו לעשות את הדברים היומיומיים הבסיסיים. אוקיי. מכל בחינה שהיא, מבחינה פיזית, או מבחינה מנטלית, או מבחינת נפשית. ומה זה עושה? דוגמה, הפרעת קשב. יש לי 4 ילדים, כולם עם 4 קשב,
אחד מהם יש לו אספרגר, שזה פורם של אוטיזם. RDSP זה חיסכון לריטיירמנט לילדים האלה. אוקיי? זה חיסכון שהממשלה נותנת, רק שאנשים לא יודעים. אני, את האמת, זו פעם ראשונה שאני שומעת על זה. אז מה זאת אומרת, את צריכה לתת חלק והממשלה נותנת חלק? בדיוק. אוקיי. ואז אנחנו לוקחים, וזה מוכר במיסים? בוודאי, בוודאי. ומה שאנחנו עושים, אנחנו משקיעים את זה במקום שזה גודל, שהכסף גודל. שכשהילד מגיע לגיל ריטיירמנט, יש לו כסף לנהל את החיים שלו. או יש כסף שאם הילד צריך עזרה ממש ממשית יומיומית, אז יש כסף בשביל לדאוג לו. יפה, אוקיי, אז החיסכון זה, בתאמת לא שמעתי על החיסכון הזה, אבל יפה לשמוע. פתרון לכל דבר. פתרון לכל דבר, זה מה שהבטיחה לנו, שיש לה פתרון לכל דבר. אז בקיצור, אני רק רוצה להבין שהצופים בבית הבינו, שאם מישהו מתקשר אלייך, את, מה התהליך, מה התהליך עד שאת מביאה להם את ההצעה שלך, בוא נגיד. אז אני נפגשת עם המשפחה, עם האינדיבידואל, אני רוצה קודם כל לשמוע את הסיפור שלהם. איפה? זה נפגשת פעם ראשונה. פגישה ראשונה, okay. זה פשוט היכרות. Okay. איך אני יכולה לעזור? Okay. אני רוצה לשמוע בדיוק מה הצרכים. חשוב לי מאוד לשמוע מה הצרכים. Okay. אני לוקחת information, אני לוקחת מספרים שאני צריכה לעבוד איתם. פגישה שנייה, אני מציעה, אחרי שנתתי education, חשוב מאוד, הדרכה. אני מציעה בדרך כלל שלוש פתרונות שיתאימו לבן אדם שיושב מולי. הבן אדם מחליט מה הכי מתאים לו מהשלושה פתרונות שנתתי בשבילו, וכל זה כמובן חינם, זה העבודה שלי. אוקיי. ואנחנו הולכים לפי מה שהכי נכון, וההחלטה של הקליינט שמתאים לו. אוקיי. ופגישה שלישית זה פשוט to finalize, ופשוט שהבן אדם ירכוש את הפרודקט שיביא אותו ל-Financial Freedom. טוב, יפה מאוד. מה את יכולה לספר לנו על העזרה שאת יכולה לתת לקהילה? מאיזה בחינה? מהבחינה של החברה שאת עובדת שם. כמו שאמרתי, קודם כל, אני יכולה לתת education. אני גם נותנת, אני עושה סמינר. זאת אומרת, יש לך קבוצה של נשים, או קבוצה של עבודה, או lunch and learn. אנחנו באים בכיף, ואנחנו פשוט נותנים סמינר, How money works. אוקיי. אז זה גם כן, כמובן, at no charge, כי חשוב לי קודם כל, זה לתת education and awareness. אנחנו, המישן שלנו, זה no family left behind. No family left behind, זה מאוד מאוד חשוב לי. לא להשאיר אף משפחה מאחור, פייננסית. ואני יודעת שיש פתרון לכל בן אדם. יש פתרון. אני פשוט צריכה לשמוע את הסיפור. איפה הקושי? אני צריכה לראות את המספרים. שאני יכולה לעזור לאנשים בצורה הכי נכונה להם. אחד. שתיים, אני ממש מאושרת שאני יכולה להציע לאנשים דבר שיעזור להם ממשית ועכשווית. לפתוח to own their own future. לפתוח לעצמם ביזנס עם פלטפורם. שמי, יש הרבה ממה שאת אומרת. אני מציעה לכם פשוט מאוד להתקשר ולהקשיב. אני לא חושבת שיש לאף אחד מה להפסיד. אולי תפתחי להם דלת שהם לא ראו אותה לפני זה. כמה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים. כל הזמן, בוא נגיד, אנחנו יודעים הרבה, וכל יום אנחנו לומדים משהו חדש. ואין מה להפסיד. המספר של הטלפון שלי. לא כתוב, יהיה כתוב, אל תדאגי, המספר מאוד. יהיה כתוב. יפה מאוד. ואני מציעה לך באמת, באמת, אני לא מציעה לך, אני מאחלת לך הרבה הצלחה. תודה רבה. ואני אחרי התוכנית יושב לדבר איתה, לראות איך זה. איך להתפטר מחובות. זה, אני חושבת שזה דבר שכל אחד היה רוצה לדעת. איך שלא יהיה לנו חובות, נקודה. חובות זה דבר מעיק. נכון. דבר ששומר אותנו אחורה. נכון, מסכימה איתך. תודה רבה לך. בכיף. תחזרי שוב ותסבירי לנו קצת יותר, ונלמד כל פעם, נלמד ממך קצת יותר, ובאמת תודה רבה לך שבאת. ואני אגיד לכם, אני מקווה שהיה לכם שיעור כמו שלי היה היום, ואני אגיד לכם באמת, תודה רבה לכם, ושלום ולהתראות בשבוע הבא.